שלום וברכה, היום נלמד הלכה מהלכות שבת קודש. ברוך השם, משתבח שמו לעד, גם על שנה שעברה שנתן לנו גשמים בשפע, השלים בצורת של 28 שנה. וגם ברוך השם, משתבח שמו, כבר הגשמים הראשונים בעוז ותעצומות. ועוד החורף לפנינו, שפע עד בלי די. כידוע, בגד רטוב, אסור לטלטל אותו, ללבוש אותו בשבת. כי מקפידים שהוא רטוב, ויש חשש שיבוא לשחות. אדם יצא מבית הכנסת, גשם תקף אותו, נרטב לו הכיפה, נרטבה לו החולצה, החליפה, המכנסיים. מה אני אגיד לו, תוריד את הבגדים? לא. כבוד הבריות, לך הביתה, קרובה תגיע לבית, אם הורדת את הבגדים, אז הם בגדים רטובים, נגמר הסיפור. לא תוכל ללבוש, אם אין לך, תישאר עם זה, זה בסדר. אבל כל עוד שלא הוריד אותם, אין בזה חשש. והשאלה הנשאלת, מה קורה הוריד את הג'קט שלו? שם אותו, הניח אותו בצד. גמר סעודת שבת, הלך לנוח שינה בשבת תענוג, קם, למד, בא ללכת למנחה, צריך חליפה. בא ללבוש, חליפה רטובה. אמרנו שאם הוריד, זה בעיה. אז מה, ללך בלי חליפה? הלכה למעשה. אם יש לו חליפה אחרת המתאימה לשבת, מתאימה למכנס, יש לו מכנס תואם, כל הדברים שמסביב, אסור לו לטלטל את החליפה הרטובה, אסור לו ללבוש אותה באותה שבת, עד שתתייבש. אבל אם אין לו, מותר לו ללבוש אותה. אותו דבר הכיפה. כיפה שלא נרטבה, נפלה מהראש, יש לך כיפה אחרת מתאימה, כן. ואם יש לו כיפה אחרת מצ'וקמקת קצת, אבל הוא שם כובע, מי רואה את הכיפה? אז תשים את הכיפה של השינה, מה קרה? מגבעת, מעל, אני לא אתיר לו להחזיר את הכיפה. אבל אם הוא הולך בלי כובע, כיפה הזאת שיש לו של שבת, כיפה אחרת של יום חול, מה ילך איתה? לא יפה, לא נקייה, עקומה, אפילו שהיא רטובה, תחזיר אותה לראש אם אתה לא אכפת לך, ואין בזה איסור בשבת. תודה רבה וכל טוב.